שלום לכל תלמידי איזיווי, אנחנו בשיעור מספר 17 בפרק האנגלית הראשון של מועד אביב 2020. בואו נפצח אותה ביחד. אומרים לנו, according to the text, pound, מה נכון לגבי pound? בואו נראה, אחד, was the prize winning poet. בואו נראה, בפסקה השנייה אומרים שכאן אנחנו מקבלים את ההצגה של עזרא פאונד, who took Eliot under his wing. Pound, a respected critic and editor, immediately recognized וכו'. אנחנו לא אומרים עליו שהוא בעצם was a prize winning poet. הוא לא היה איזשהו משורר שזכה בפרסים, אלא בעצם עורך ומבקר ידוע. לכן אנחנו יכולים לפסול את תשובה מספר 1. תשובה מספר 2. Helped Eliot before he became famous. בואו נראה. אז דיברו איתנו על עזרא פאונד, who took Eliot under his wing, okay? Immediately recognized Pound, a respected critic and editor, immediately recognized the young poet's talent and helped Eliot publish some of his four first poems, including השיר הראשון שלו. אז מה אנחנו יכולים להגיד? שהוא עזר לאליוט לפני שהוא נהיה מפורסם. זו התשובה הנכונה. בוא ניגש לתשובה הבאה, נבין למה 3 ו-4 הם לא נכונות. זאת אומרת שפאונד did not need to work to support himself. אז בכל הקטע לא דיברו על כך, זה שפאונד היה צריך או לא היה צריך, לעבוד בנוסף לעבודה שלו כמבקר ועורך. ולכן תשובה מספר 3 נפסלת. ותשובה מספר 4, offered Eliot the job as an editor, אנחנו מבינים שזה לא נכון, דווקא ההפך, פאונד רצה לעודד את אליוט לא לעבוד, אלא רק להשקיע את הזמן שלו בשירה, ולכן גם תשובה 4 נפסלת, ו-2 היא התשובה הנכונה.